שלום לכולם, היום נראה את הפרויקט של יקיר וקורן, מערכת להכלת בעלי חיים, היום השישי באוקטובר 2022. הנה הפרויקט שלנו, נתחיל מלראות את הצג LCD. הצג LCD מראה את השעה לפי ה-real time clock, כרגע השעה 5:35, ולפי הצג LCD כרגע אין לנו אוכל או מים בקערות שלנו, כפי שאפשר לראות. עכשיו נראה איך הצג משתנה בהתאם לכמות האוכל והמים שבקערות. כשיקיר ילחץ על חיישן הכבודה שלנו, זה יסמן שיש אוכל בקערה, וכבר לא נראה על צג ה-LCD את הפעולה שאומרת No Food. עכשיו נעבור לקערת המים שלנו. כשיקיר יעלה את השסתום כלפי מעלה, זה יסמן שיש מספיק מים בקערה, ויהיה כתוב Enough Water על הצג, כפי שאפשר לראות. נמשיך הלאה. בשלב הבא נראה איך המערכת עובדת עם הסרבר שלנו והמחשב האישי, הקליינט, בשביל לבצע מספר פעולות. הסרבר מחובר אל מיקרו הבקר, כפי שאפשר לראות, ודרך הקליינט נבצע את הפעולות מתוך 4 פעולות אפשרויות. יקיר ילחץ על הפעולות ונראה אותן פועלות. עכשיו יקיר ילחץ על מתן אוכל. לאחר מכן נפעיל את המים. אפשר לראות שהשסתום נפעל. ולאחר מכן גם נסגר, אחרי מתן המים. עכשיו נקרא לבעל החיים. ולסיום, נפעיל את המצב האוטונומי. אפשר לראות שהמצב האוטונומי נפעל. עכשיו נמשיך לפעולה האחרונה במערכת שלנו, שימוש בטלפון אישי להפעלת הפעולות. כפי שאפשר לראות, יש לנו פה מכשיר שמחובר אל רכיב ה-DTMF במערכת. בעזרת מכשיר טלפון אחר התקשרנו אל הטלפון שלנו. וככה נפעיל את הפעולות. נתחיל מההפעלה הראשונה. נלחץ על 1 בשביל לפתוח את השסתום. השסתום נפתח, כעת נלחץ על 2 בשביל לסגור את השסתום. לאחר שהשסתום נסגר, אפשר ללחוץ על 3 למתן אוכל. ולאחר מכן נלחץ על 4 לקריאה של בעל החיים. ולסיום נלחץ על 5 לעבור למצב האוטונומי. המצב האוטונומי בעצם נותן אוכל או מים לבעל החיים בשעות מסוימות הקבועות מראש. וזה הפרויקט שלנו. תודה רבה.